יואו יואו יואו, שלום לכולם, כאן ליאור מגזיאר גיים, אנחנו בפרק חדש של ארטקור. ייי, כשאני אכנס לשמירה ונתחיל להמשיך מאיפה שהפסקנו. אני ממש כמעט לא זוכר איפה הפסקנו. נכון, בנינו את הבית הקטן שלנו. אבל אם אני רוצה להודיע גם הודעה קטנה, כואב לי קצת היד, אז אם אני יהיה לי קצת קשה, אז אני מצטער על זה. אם זה ילך קצת יותר לאט, כי אני לא יודע מה יש ליד שלי, פתאום היא כואבת לי, אני לא יודע למה. מה נזרוק? את החרב הזאת כבר לא צריך. איפה היינו? איפה היינו? מה רצינו? לבנות פורטל לנדר נראה לי. נבנה אותו פה. אני צריך לשמור את הקורדינציות, חכה בוא נצלם אותם. אופס, סילמתי לפני. נצלם עכשיו. יופי. מה אני עושה? אוקיי. אני בונה את זה נכון. מצוין, מצוין. אוקיי, אני רוצה קצת... טוב, אין לי מה להשאיר כאן דברים. האמת אולי כן, אני אשאיר את הקרפטינג טייבל עוד פעם, אני רוצה אותו. יש כאן אולי קצת דברים ש... יהיה, שאם אני ארצה לבוא לקחת אותם, כי אין לי מקום עליי באינבנטורי. דמת. לא, מה אני עשיתי? איפה הקרפטינג טייבל? הוא פה. איפה הצ'סט? הנה. שים אותה פה. שים את זה. את זה. את זה נביא את זה לכאן. נשים אותו כאן, שיגדל לנו טיפה. יופי, יאללה, רוצה ללכת לנדר. תביא לנו את זה, מה? אין לי מקום בבית. איזה יופי. נשאיר פה, ניקח את זה איתי, אני צריך קאבלסטון. אתה לא צריך. לא צריך עכשיו, לא צריך, לא צריך, טוב נו ניקח גם את זה. נשאיר כאן, נשאיר כאן, נשאיר כאן, נלך לנדר, גם את זה נשאיר כאן. נלך לנדר, תזכרו אי אפשר לישון בנדר אז... יודעים מה, אני אשן כאן ואני אשים את המיטה פה. אני אשאיר אותה. אין לי מקום, יואו! טוב, אני לא יכול לישון גם עכשיו. לא משנה. נשאיר את האופסידיאן. לא, אם נמות במילא אולי תיגמר. אז למה לי להשאיר את האופסידיאן? מה אני צריך לשים כאן? או, הנה יש לי בדיוק. תראו מה זה. תראו איזה חיים. אני אכנס לנדר. אני אחפש לנו איזה... פורטרס. אולי קצת לאגים לכניסה כי... ניתן את העולם. נמלא. אוקיי. נתן את העולם, תנו לזה כמה דקות. נכון, לא התחלתי את הספירה לאחור. יש לי תוכנה כזאת, היא תוכנה במחשב שעושה את זה. סופרת לי לאחור. עכשיו אני לא צריך להשתמש באייפון. אוקיי, אני לא רואה כאן את פורטרס באזור. ואני פוחד גם. מה אני אמור ל... טוב, אני הולך לכיוון... שאני אצלם איפה שאני פה. צילמתי מצוין. אוקיי. עכשיו צריך להיזהר ממש, כי אני יכול לסיים כאן את הסדרה. נרד. אני צריך גם לדבר על... אין לי נושא ממש, כי חלקים אמרתם נושאים שאני לא רוצה לדבר עליהם. אז אני אדבר על... אני ורועי לא יכול להציץ סרטונים, כאילו, ארוכים. אני לא יכול לעלות סרטונים ארוכים, רועי לא יכול לצלם כי יש לו בעיה במחשב ולשבות באינטרנט כי יש לי חרא אינטרנט. אני לא יודע, אני רציתי לסדר את זה אבל אולי אני אסדר את זה בקרוב כי בינתיים אני לא יכול. אמרו שלי לא ממש מסכימים איתי. בוא נלך לכאן. אוקיי. אני לא רואה כאן פורטרס.
אוקיי, לאג לאג, אימאלה. איך אני אמצא פורטרס ככה? איזה גובה אני, דקה. טוב, נעלה אולי טיפה עוד למעלה. בואו נעלה למעלה. אני אשתמש בפיקקס הזה, יאללה. מה יקרה? יודעים מה? לא. לא. שמור אותו. אני גם רוצה ללכת למצוא פורטרס, כי שם מוצאים מלא דיימונד. אתם יכולים למצוא שם מלא. שיט, גסטים. גסטים לא שכחתי מהם. שיט. חייב למצוא צלע שיקויים, כי אם יהיה לי את הדבר הזה, אז אני אוכל לשרוד יותר זמן. כי יהיה לי שיקויים, וזה טוב שיקויים. יואו, איפה אני? טוב, בוא נחבור לכיוון הזה. אוקיי. אז דיברתי על זה שאנחנו יכולים לעלות סרטונים. אני לא יכול לעלות סרטונים ארוכים, ורואי לא יכול לעלות סרטונים בכלל. או שאולי פעם ב הוא יצליח, אני לא בטוח. אולי יסתדר לו על לאגים. לפעמים הוא מצליח לצלם עם לאגים, אני לא יודע. ואז לפעמים אין לו לאגים, כאילו. אני הולך... קרפטינג טייבל. אני פיקקס מאבן, כשלא נגמר את כל האיירון שיש לנו. יש לי כאן עוד פיקקס איירון, לא שמתי לב אליו. כי לא משנה. לא נשתמש בו. נחפור לכיוון הזה. אולי יש שם בסוף פורטרס. פוחד מהגסטים. כאילו... יכול לקרות לי גם שאני חופר, ואז פתאום יהיה לבה ואני לא אשים לב, אני אפול לתוכה. שפתאום יהיה כאן לבה. בוא נראה טיפה למטה. על מה אני אדבר? אין לי על מה עוד לדבר. לא נתת לי נושאים. תשתדלו לתת לי יותר נושאים. מלא. אני חוזר. מה זה פה? מריח לכאן, יודעים מה? אימא לגמרי, מה זה פה? די, איזה מקום גרוע לעשות בו ספאון? איך הכיוון הזה, יודעים מה? אולי כאן יהיה יותר טוב. יאללה. נו בואו לפה. אני לא מבין, או שאנחנו גבוהים או שאנחנו נמוכים, אני לא מבין. אולי... אך, באמת. נראה לי איך לכיוון, לכאן, אני חושב שכאן זה בסדר. או שהייתי כאן מקודם, אני לא בטוח. כן, הייתי כאן. מה אתם אומרים? נלך לשמה. יש לנו 8 דקות. טוב, בוא נלך לשמה. אולי שמה יהיה לנו מזל. איזה פחד, יאללה. שמע גם גסט עכשיו. למה אין כאן פורטרס? למה? למה תמיד כל מקום שאני... כל נדר שאני פותח? אין פורטרס על ההתחלה. תמיד צריך לחפש. אולי הכיוון הזה יהיה כיוון טוב. אני חושב שזה כיוון טוב. כי יש כאן הרבה מקומות ללכת עליהם. אולי שמה. בוא נלך, נראה. נו הלוואי. יאללה עולם תטען.
איך עושים את זה? 3A. אוקיי. אני אומר, נראה את זה למטה. את הקפיצה הזאת אני שורד, אתם אומרים? כן, אני שורד. אולי ככה יסיים... באתי להגיד, אולי ככה תסתיים העונה. אבל לא מתתי בסוף. נתן לי צחוק לתינוק. למה אתה צוחק או בוכה? אני לא מבין. ולמה יש לו קול של תינוק? אני... לא, אני לא מוצא פורטרס. מה אתם אומרים שנעשה? לכיוון הזה. באמת. אני אומר נעלה שמה למעלה אולי. בואו. יאללה עם הלאגים האלה. פס דרופ בגלל הפתינת עולם. כאן, כאן נלך, כאן. כאילו, יש לי דרופ ואני רואה שיש לי, אני על 50 ואני רואה את זה 30 FPS ואני רואה דרופ. אוקיי, עכשיו היה דרופ ענק. זה ירד לי יותר מדי. לא, לא נמצא פורטרס ככה בחיים. כי עכשיו כאן זה לא ניתן לי בכלל. רגע, נעשה F3A. יאללה. פורטרס, פורטרס. יאללה, כולם יצעקו למסך פורטרס. צריך לאכול ולא שמתי לב. F3A. מה אתם אומרים, נראית כאן? לא! יואו! אני אמות בסוף. בוא נחכה שיהיה לנו לחיים. יש לנו עוד 4 דקות. ככה. מה? אני לא רוצה פורטרס. כמה אני? למה אין כאן פורטרס? למה? כרגע אני לא רואה, אין כאן פורטרס פשוט, אין כאן. אני לא מבין למה. אולי ניקח את הפורטל שלנו ונפתח אותו במקום אחר, מה אתם אומרים? נצא מפה, בוא נחזור הביתה. כאן נפתח את התמונה. מה זה את התמונה? זאת היינו ב X כמה אני צמד צ'אט X
כאן אולי זה הכיוון הזה. לא, זה לא הכיוון הזה, זה הכיוון הזה. כן, זה הכיוון הזה. כן, נעלה כאן למעלה. היינו x73. תחזור לשם. אני ארחיק את ה... נוריד את זה למה יש לי לאגים. נעשה את זה על 10. ונחזור ל-73. וואי! כמה... זי זה היה? 9, מינוס 9. זה הכיוון הזה. בואי נעלה כאן למעלה. יאללה מהר מהר. עוף מבוא. איפה אנחנו? נרד כאן. בואו נלך לכיוון הזה. נוכל. אוקיי, מפה לא נקפוץ. לא. לא שורדים את זה, נכון? איך אני ארד עכשיו? איך אני אמור לרדת? סמק. אופס, סורי. אין כאן איך לרדת, יא רבאק. איך אני אמור לרדת פה? או, מצלצל לנו. נעצור את זה. סיימנו, אני רואה, לא נסיים פה, אני רוצה רק לרדת למטה. יש לי רעיון, אני אלך לשם. שלא יבוא עליי גאסט עכשיו. אני קרוב, אני קרוב. רק נרד מפה ואני אסיים את הפרק. למה? כי עברנו את הזמן. אוקיי, ירדנו מפה, אז יש לנו טיפה ללכת. נצא מהשמירה. ונתפגש בפרק הבא, שיהיה בקרוב. יאללה ביי.